בנתיבות ישראל עמוד למד שמונה שורות לפני הסוף. התנועות הללו, התנועות המשיחיות השונות, הלא נכונות, אנחנו מדברים כאן על תהליך הגאולה. מתוך כך, זה תגובה למאמר שאני לא יודע מה כתוב שם ואין אבקמינה למשיחי שקר שכמובן זה מביך. איך אתה יודע שאומרים היום גאולה זה לא משיחיות שקר? האם זה לא מטיל חשד על כל מחשבה של גאולה והדבקה משיחיות, שזה מין אלבון כזה, משיחיות ושימונים משיחיים, הרב סיודה משיחי, משיחי מין ביקורת קשה כזאת, שממקום לעסוק בדברים רציניים קונסטרוקטיביים אתה הוזה בכל מיני מחשבות והניסיון הראה כמה נזקים נגרמו מזה לאורך הדורות. עד שמשיחי זה נהפך למין ביקורת קשה ומשיחי. אולי תפסיקו לחלום על כל מיני דברים מוזרים, תקיימו מצוות וזהו. אז הוא מתייחס כאן בהמשך לתנועות המשיחיות השונות. התנועות הללו המשיחיות השקריות, כמו שהשתפשותן מתגלה בפגימת הממשיות של חיי היהדות, של תורת, של תורת, כתבו את עצמכם של תורת? מה? של תורת תורת ומצוות חיינו ואורך ימינו. כלומר, זו הנקודה הראשונה שזה כרוך בעבירות. אז זה ודאי לא נכון. אתה רואה שזה משובש, כי זה פוגם בחיי היהדות הממשיים, העובדתיים, המעשיים. כלומר, כל תנועה משיחית שבאה לבטל מצוות או מצווה,
היא שקרית. שבתי צבי כבר לא צריך לצום בתשעה באב, הרי זה גאולה, וכן הלאה, כל מיני שחיתויות, במיוחד בתחום של עריות, שבזה יש יצר חזק לאדם, ואוהב להתעלות בדברים משיחיים. מה זה קשור משיחי? לא, כי... למה זה אסור? כי זה לא יפה, זה תמה. אבל בימינו אנחנו עושים את זה בקדושה. לא יודע במה, בקדושה. תירוצים. אפילו שלחו לי ביוטיוב רב אחד מפורסם בארץ שאומר דבר כזה לגבי גברים עם נטיות הפוכות, שחי גבר עם גבר. הרי כתוב בתורה שהימות יומת, מה אתה מתפלפל? לא, זה מדובר במי שמסוגל לאהוב אישה. אבל אם הוא לא מסוגל לאהוב אישה, אז הוא אנוס. אנוס, רחמנא פטרי. על פלפול זה כזה לא חשבתם. זה יצירתי. מה זה אנוס? יש מצוות שהן קשות מאוד. למה אתה לא מתגייס? כי זה קשה. זה קשה להיות חייל, ואני אנוס. התורה פטרה אותי. כן, אתה יכול לסגור את צהל. אז זה דוגמה של שקרים משיחיים. יכול להיות שקר כללי שהוזכר לפני כן. מצוות בטלות לעתיד לבוא. אז גמרנו. כל המצוות בטלות. זהו. למה המצוות בטלות? מה הסברה? כי מצוות באות לחנך את האדם. וכשיש פה משיח, כבר כולנו מחונכים, גדולים, טובים, צדיקים. הרי יש התקדמות במין האנושי. המצוות קטן עליהם. טוב, עד כאן דוגמאות, דוגמיות חינם. זה דבר ראשון. הרי המשיח, כתוב ברמב״ם בפירוש, שאחת אמות המידה שהמשיח הוא משיח, שהוא מקיים תורה ומצוות. נו, פשיטה. לא פשיטה. לא מדבר על הנצרות. המשיח שלהם מחק את הכל. ולא רק שהוא מקיים תורה ומצוות, אומר הרמב״ם, אלא הוא כופה את כל העם לקיים תורה ומצוות. אבל כפייה זה לא טוב. בסדר, הוא יודע שזה לא טוב. זה, חייבים לסגור את החנויות בשבת, נו. זה חוק. מה, בהרבה מדינות בעולם. והמשיח אומר רמב״ם, הוא לומד תורה. הוא מקיים מצוות. הוא לומד תורה כל רגע פנוי. והוא כופה את העם לשמור תורה ומצוות. פשיטה. ודאי, לנו זה פשיטה, אבל יש כאלה, לא. הרמב״ם אומר שמלך
לא יבלה זמן עם אשתו. לעשות עם אשתו טיול בגולן. לא. אלא כל רגע שיש לו, זה או להנהיג את האומה או ללמוד תורה. לכן הוא חייב לכתוב לעצמו ספר תורה נוסף. כל יהודי צריך לכתוב ספר תורה, והמלך שניים. אחד כמו כל יהודי בבית ללמוד, ואחד קטן שולח איתו וקרא בו כל ימי חייו. כל רגע הוא קורא בו. יוצא לקרב, קורא בו, איך קרב, יוצא למשפט, למשפט. כמובן, הספר התורה הזה, הוא לא הולך לקרב על סוס עם ספר תורה גדול, ספרדי וזה. קטן, פה. הרי ילדים יש להם ספר תורה קטן. אבל אפשר, ספר תורה קטן, קשר. סופר, מומחה, יכול לכתוב, קטן, קטן. בליטות. אז יש לו תפילין, ספר תורה קטן בנרתיק. יש התלבטות פוליטית. אומר הרמב״ם, דבקו הכתוב בתורה ביותר. מכל יהודי. תמיד כל יהודי יכול לטייל עם אשתו בגולן. זה בסדר, לא, לא כל החיים, אבל אפשר. אבל המלך לא. אבל מסכנה אשתו. אל תתחתני עם המלך. מה את רוצה? את רוצה לטייל בגולן? תתחתני עם אברך בישיבת התרת ירושלים. אבל עם מלך, זה מסירות נפש המלך. מה? זה פיקוח נפש של האומה. מה? מה עכשיו יש עשה טיולים בגולן? או בעוטף עזה, לא משנה. עכשיו עוד דבר שני, בתנועות המשיחיות האלה, בוסריותן. זה בוסרי. כלומר, חסרים תנאים, זה עוד לא מוכן, זה עוד לא בשל. הורים יקרים, כן. מצאתי את הנשמה, האחות שלי, להתחתן, כן. כי כל השרוי בו לא אישה, שרוי בו לא ברכה. כן. וזה נשמות משלימות, כן. בינתיים, תגמור שיעורי בית, אחרת לא תעלה לכיתה ה'. כלומר, כל מה שאומר זה נכון, אבל עוד לא. אתה לא מוכן, זה בוסרי. אז יש מצבים שאנחנו לא מוכנים למשיח. לא מוכנים. אבל כתוב שהם מרחקים בכל יום שיבוא. נכון? גיטין מן גימל, אם אני לא טועה. האומר, הריני נזיר ביום שבן דוד בא, הוא נזיר מיד. בלילה לא בא, מדבר למפרע שלו היה נזיר, אם הוא שת היין, אין לו עבירה, למחרת הוא נזיר. אבל זה נס. אנחנו מאמינים בניסים, אבל לא סומכים על הנס, ולא בונים על פי נס. אדוני, המצב של החולה חמור מאוד, יש לו עוד יומיים לחיות. ולא יכול להיות נס, ודאי יכול להיות נס. אם יכול להיות נס, אז למה להישאר בבית חולים? למה בכלל ללכת לבית חולים? יותר נוח נס.
כן, אבל אין סומכים על הנס. כל מה שאומר, אם הקדוש ברוך הוא יחליט, בימים שמביאים משיח היום, אבל אתה לא תגיד לו, כתוב ברמב״ם, אלא תגיד לו, עושה מה שהוא רוצה, הקדוש ברוך הוא. יכול לעשות בדילוגים. אבל עכשיו אנחנו מדברים על מה שאנחנו עושים. אנחנו לא יכולים לעשות דברים בדילוגים. אתה תתרתן כשתהיה מוכן לחתונה, אתה תבנה בית המקדש אחרי תנאים מסוימים, אי אפשר, יש תנועה לבנות בית המקדש מחר. אתה תעלה על הר הבית, שיהיו תנאים לדבר הזה. אתה תלמד קבלה, שיהיו תנאים לזה. אתה תלמד רבי נחמן, אחרי שיתמלאו תנאים. אתה תלמד מורה נבוכים, זה ההפך מרבי נחמן. שיהיו תנאים. רבי נחמן אמר, אסור ללמוד מורה נבוכים. והרמב״ם אמר, אסור ללמוד רבי נחמן. ואלו ואלו דברי אלוקים החיים. זה, יש תנאים ללמוד, כדי לא לשאת מבולבל. אז יש תנאים בוסריותן, למה הם אמרו בוסריות? באי התמלותן ביחס לממשיות של יישוב מקומנו הקבוע, מקום חיינו וערך ימינו וכו'. כלומר, מה שחסר זה יישוב הארץ. לא יכול להיות משיח בלי יישוב הארץ. לא יכול להיות משיח בחוץ לארץ. עם התמלות ביחס לממשיות של יישוב מקומנו הקבוע. אנחנו מתיישבים ממש. למה הוא אומר ממש? כי אני יכול לומר, כמו שאמרו, פריז, ברלין, מוסקבה, זה ירושלים. פעם ירושלים זה היה פה, עכשיו אנחנו מודרניים, זה ירושלים. איגרת, שיחה של הרבי מלובביץ' האחרון, אתה רוצה לעלות לארץ ישראל? לא. לא מרצונך יצאת אל הגלות, לא מרצונך תצא מן הגלות. אתה רוצה ארץ ישראל? עשה ארץ ישראל פה. עשה ארץ ישראל בניו יורק. מה? בחינת ארץ ישראל. בחינת. כן, תעשה ארץ ישראל פה. ככל מקום אשר נזכיר את שמי, אבוא אליך ובירתך. אז יש מאמר של רב סיודה בספר, ללכות ציבור. זה בהתחלה. על מי שאמר, לא זוכר, לא מרצונך תצא. אז הוא אומר שארץ ישראל, כדי לדעת איפה זה, יש בפרשת מטות גבולות, בסדר? זה ארץ ישראל. מי אפשר לומר שהגלות זה ארץ ישראל? אפשר לומר, מי זה למד? אני חושב, כשהרב קוק למד בישיבת וולוז'ין, אמרו לו, איך הרגשת שם? כמו בארץ ישראל. הוא לא מתכוון שבמקום לעלות לארץ, נעלה לוולוז'ין, אלא קצת טעם ארץ ישראל, בסדר. זה לא ארץ ישראל.
כשהיינו בבני עקיבא, תנועה ציונית, היה שם טעם ארץ ישראל. הגלות זה זמני, בהזדמנות הראשונה, עולים, וזהו. מישהו פעם בדק, כל החניכים שלי עלו לארץ. בשבט שלי, לא כולם, כמעט כולם, עלו לארץ. בסדר, אנחנו פה זמנית. אז יש פה כבר ריח ארץ ישראל. אבל צריך יישוב הארץ ממשי. למה? כי המשיח הוא מלך. הוא מלך של מי? אין פה אף אחד. הוא מלך מקרטון? הוא, כדי להיות מלך, צריך יהודים פה. לא, צריך בניין הארץ. הוא לא יכול להיות מלך של איזה שבט זרוק במדבר. לכן צריך יישוב הארץ. וצריך קיבוץ גלויות, הרבה יהודים פה. הרבה. וגם צריך שיהיו עצמאים. לא יכול להיות מלך בתיאוריה. אחרי זה בוסרי. זה סתם מילים. הרמב״ם אומר לגבי חתונה, קודם אתה צריך שיהיה לך מקצוע, אחר כך אתה צריך לבנות בית, ואחר כך להתחתן. אבל הטיפשים קודם הוא מתחתן, חופה, סימן טוב ומזל טוב, אומרת הקלה, איפה נגור? אין לי בית. טוב, נשב על ספסל ברחוב, באופן רומנטי. בסדר, זה באמת רומנטי, אבל זה לא נישואין, זה. טוב, בסוף יש לו בית, באמת אני רעיבה. אני לא חשבתי על זה. אין לי מקצוע. זה לא נישואין, זה. לא מדבר בימינו שאפשר. עבודות מזדמנות, המחנות, מוכנות, מוכנות חלטורות, בסדר, לא זה הנושא. זה בוסרי. אז צריך ממשיות יישוב מקומנו הקבוע, קבוע. אבל אם השם שלח אותנו לגלות, אמר הרבי האחרון, לא ברצונך יצאת לגלות. השם הוציא אותך לגלות, נכון? אבל לא בקבוע, בזמני. בספר התניא שלי כתוב, למטה, איסטרן פארקווי, זה, סניף ארץ ישראל. ארץ ישראל זה סניף. אבל העיקר זה ב-770, 770, שם. כן. מצד הדבר הראשון, הקריטריון של התורה ומצוות. כן. השאלה אם התנועה המשיחית שלנו כיום, הוא לא מתנגד לתורה ומצוות. איזה תנועה משיחית? התנועה הציונית. התנועה הציונית. התנועה הציונית. היא לא המשיח. אפשר לומר, היא הכנה. אפילו פחות. אמרו שהתנועה הציונית היא הכנה למדינה. אפשר לומר, המדינה שלנו היא הכנה לביאת המשיח. אפשר לומר, המדינה שלנו היא התחלת הגאולה. סיפרתי, אדם אחד אמר לי, איך אתם אומרים עכשיו התחלת הגאולה? הרי יש מלחמות. אמרתי לו, ומה ההגדרה של התחלת הגאולה? לא חשבתי על זה. מאיפה כתוב הגמרא התחלת הגאולה? הוא לא יודע. ראיתי לו, מסכת מגילה, דף י"ט, עמוד ב', למטה, מלחמות.
נמי התחלת דגאולה. המלחמות זה גם התחלת דגאולה. למה אמרת מה? המלחמות זה התחלת דגאולה. כי אם המשיח אין לו צבא, אז אין לו עם, אין לו כלום. יבוא אויבים, יהרגו את כולם, כמו שעשו בשואה. אז אתה צריך צבא. זה גם ההכנה. אבל למה הרמב״ם לא כותב צבא? כי הוא כותב. הרמב״ם אחד משישה תנאים, הוא לוחם מלחמות השם. אחרת אנחנו לא קיימים. יש לנו אויבים שבכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו. אז זה תנאי. תנאי שהמשיח מקיים מצוות. תנאי שהוא מלך. אם אני אומר מלך, אני אומר יישוב הארץ, עלייה לארץ, הקמת המדינה. אתה לא יכול להקים את המדינה אם אין פה אנשים. ואתה לא יכול להיות, לא יכולים להיות פה אנשים אם אין מה לאכול. צריך לאכול. תלמידי התוספות. 300 בעלי תוספות עלו לארץ בזמן המלך צלח עדן. עלו לארץ וחזרו, לא היה מה לאכול, כפשוטו לא היה מה לאכול, מתו מרעב, במיוחד ילדים. אז קודם צריך מה לאכול, אחר כך צריך קיבוץ גליות, אחר כך צריך הקמת המדינה, צבא, אחר כך יש מה לדבר. הגאון מווילנה בספר כל התור, מה אפשר לעשות? לזרז גאולה וכו'. הוא אמר 60 ריבו יהודים בארץ ישראל. זה לא המצאה שלו, חז"ל אומרים, יציאת מצרים 60 ריבו, כניסה לארץ גם 60 ריבו, לעתיד לבוא גם 60 ריבו. מה צריך 60 ריבו? אמרו לו, זה בלתי מציאותי 60 ריבו. הוא אמר, התשובה היא בסוד תתקצת. סוד 999. אתה נותן אחד, הקדוש ברוך הוא משלים 999 לאלף. כמו שכתוב, הקטן יהיה לאלף. תביא 600 אנשים, זה יתחיל להזיז את העסק. אז נגיע ל-60 ריבו. וכן היה. תלמידי הגאון מווילנה עלו 800. זאת הייתה העלייה הכי גדולה לארץ. מאז החורבן. 800. הרואה 60 ריבו מישראל, יש ברכה. עיין סדרו על התריעה. כשיהיו פה 60 ריבו, זה יזוז. כי זה המינימום של העם, 60 ריבו. מניין, מינימום, 10. לימוד חברותא, מינימום 2. זימון, מינימום 3. מלכות, מדינה, מינימום 60 ריבו. מלחמת השחרור, 560 אלף, כמעט 60 ריבו. מלחמת ששת הימים, 60 ריבו חיילים. היום יש הרבה יותר. 60 ריבו חיילים. אז אתה צריך תשתית של ממשיות של יישוב מקומנו הקבוע, שהוא מקום חיינו ואורך ימינו. כן. הרב אמר שבכניסה לארץ יש 60 ריבו, וגם לעתיד לבוא 60 ריבו. זאת אומרת שזה לא... בכניסה לארץ יהושע בן נון.
כשהם אמרו, כן. אף על פי שבמדבר מתו, נולדו, מגפות, עניינים, מה זה? 60 ריבות. אז זה בוסר, זה לא מוכן. אחד הולך להיות מורה, זה מצווה גדולה מאוד, אבל הוא לא למד מספיק, אז הוא בוסרי, אז הוא מביא ברכה לילדים וגם מביא בלבול לילדים. אז צריך להיות מורה, צריך ללמוד הרבה שנים בישיבה, אחרת יש לו רצון טוב הכל, אבל הוא בוסרי. הרבה שנים לימדתי בסמינר למורים, באמת אנשים טובים ויקרים, הרבה מסירות, אבל הם בעצמם לא ידעו דברים פשוטים, אז איך הוא יהיה מורה לאחרים? אלא הוא צריך, כדי להיות מורה של דבר אחד, לדעת 10 דברים, והוא את התמצית מלמד, אבל הוא יודע הרבה יותר. הוא מעשה בתלמיד שבא לרב סעודה ואמר לו, אני רוצה ללמד תורה בעם ישראל, אני רוצה שוקה פנימית, איך עושים את זה? בדיוק הרב סעודה שפך לעצמו כוס מים, שפך, היה מלא, המשיך לשפוך, לשפוך, בכוונה הצפה נשפך הצידה. אמר התלמיד, הבנתי. כלומר, אדם לומד כל כך הרבה, בסוף זה נשפך לו. או, זהו, זה בסדר. אז חיינו, זה מקום חיינו וחיינו. הגלות, זה לא מקום חיינו. שם בלבולים, התבוללות, ניסו את הרובד, חורבן. ואורך ימינו, שם צרות, פוגרומים, עניינים, זה לא. למילו שעת הצירוף והמירוק של הגלות. מה שאנחנו בגלות, זה לא במקרה, זה לא נקמה, זה מירוק, ניקוי, טיהור. עכשיו, המשיח, השקר, הוא מחליט שנגמר המירוק? מי אתה כדי להחליט? אלא הקדוש ברוך הוא מחליט. איך אני יודע אם הוא יחליט? בניין הארץ, שיבת ציון, זה סימן שהוא יחליט. זהו. כמובן, אלה שהתנגדו לזה אמרו, בניין הארץ, שיבת ציון, זה ייפול מיד. לא נפל. קמנו מדינה, הם אמרו, חרדים, המדינה הזאת, זה תיפול. בינתיים היא 75 שנה והיא לא נפלה, והיא לא בדרך ליפול. והחרדים כבר שותפים לממשלה, שותפים למדינה במפלגות. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא התפייס לשלילת שיממת הארץ וחיוב בנייתה ותקומתה. שלילת השממה. בניין הארץ, ותאמר ישראל, אמר רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה, אין לך סימן יותר גלוי. ממה שנאמר, ותאמר ישראל אנפיכם, תיתנו פיכם, תיסו לעם ישראל כי קרבו לבוא, רש"י, שהארץ תיתן פריה בעין יפה, אז יקרא בקץ, ואין לך קץ מגולה יותר. אין לך סימן יותר.
אנשים אומרים, איך נדע שבאמת זה הגאולה? אז אתה כופר בגמרא. הגמרא אומרת, אין לך סימן מגולה יותר. אין לך קץ מגולה יותר. אין, אל תחפש. מאשר, אתם הרי ישראל, פרחם תיתן, פרחם תיסו. מאשר, קיבוץ גלויות, בניין הארץ. בניין הארץ, קיבוץ גלויות. גם הגמרא גם מגילה יוטט שם, שמבאר את סדר ה-18. תן ברכה על בן האדם הסמית ובאמרת השם וברך השנים, תקע בשופר לחוזינו וסניס קביוסינו. אי אפשר קיבוץ גלויותינו אם אין ברכת הארץ. צריך לאכול. לפי ערך אותן הסטיות המקבילות ומתאימות אל אי התמלאות הפגימות הללו. איזה פגימות? גלות, אין יישוב הארץ, אין קיבוץ גלויות, אין תקומה. מה אתה רוצה? שהוא יהיה משיח תיאורטי באמריקה? משיח וירטואלי, לא, מה אתה רוצה? כך היא הראיותן והיא קיומם של אותן התנועות. כלומר, שכל התנועות האלה המשיחיות הן בוגדות בתורה, ב' הן בוסריות, ולכן נעלמו, נמחקו. וערך המשיחיות האמיתית הוא לפי שלמות המשכה, לא זמני, לא התלהבות לרגע, אבל פי שאנחנו לא באים בטענות. יהודים בגלות כל כך סובלים ופוגרומים וצרות, אז אומרים להם חזק ומאז, המשיח יבוא היום הזה, נותן כוח. זה דמיונות, אבל אנחנו מלמדים זכות על הדמיונות האלה. אז בא אחד אומר, אני משיח, אני משיח. אז היה משיח בשקר ברוסיה, אמר רבי חיים מוולוז'ין, קח את הסוס, הוא צריך לדבר שם בבית הכנסת ליל שבת, תחרוץ מהר עם הסוס, תגיע לשם ותודיע שהוא משיח שקר. תחלל שבת, זה פיקוח נפש. טוב, הגיע, הוא היה באמצע התפילה, באמצע הנאום של משיח השקר. עלה לבימה, אמר, רב חיים אמר שזה משיח שקר. שלום, הלכו. לא יודע מי, הצער או מישהו, שאל את רבי חיים וולוז'ין, שמעת על המשיח? כן. מה אתה אומר עליו? מה? הוא אמר לה, ומה אתה אומר עליו? מה אני אומר עליו? מה לומר עליו? זה לא ענייני. כשזה יהיה המשיח, יהיה לך מה לומר, וזה יהיה עניינך. אז זה לא רק אחד מדבר התלהבות בזה. פגשתי הרבה משיחי שקר, מסכנים. מה זה פגשתי? עדיין אני פוגש. משיח. שאלתי שכנה שלי, עובדת סוציאלית בבית חולים פסיכיאטרי, יש שם משיח? 5. אחד אומר, אני המשיח. אמר לחברו, תראה, אתה חבר שלי, אבל אני המשיח. ואומר השלישי, למה אתם סתם מדברים? זה מאכזב.
אתם סתם חולמים, הרי אני המשיח. הוא אומר הרביעי, חבר'ה, צריך קצת רצינות. האלוהים אמר לי הבוקר, אמר לי שאני משיח. הוא אומר החמישי, לא אמרתי לך כלום. מסקנה, מטורפים על כל הראש, אבל חבירות. אחד בא, אומר לי, אני המשיח. כן, אז מה אתה רוצה ממני? תסדר לי, שיגיע לכנסת והודיע לכולם, וימנו אותי. אמרתי, אני לא בכנסת, אני לא... תבקש השכן שלי ממול, הרב בן ילון ז"ל, שחבר כנסת ושר. בערב היו לי נקיפות מצפון שבלבלתי לו במוח. אמרתי, סליחה, לא. אמרתי לו, אתה משיח, כן. כתוב ברמב״ם שהמשיח יקבץ כל נתחי ישראל. לך לקבץ כל נתחי ישראל, ואני אנשק לך את הנעליים. נכון. פעם באו לישיבה זוג, כן. לא? אני המשיח, אני המשיחה. או, לפחות, שלום בית. זה כבר משהו. מלא, מלא. הפחות זה בודדים. לפעמים זה תנועות שלמות. מצליחים לבלבל אנשים שלמים. לא משיח. היה אחד גם בגוש קטיף שאמר שהוא המשיח. והיה שם אחד שאל אותי, מה לעשות? שלחתי מכתב, עניתי לו מכתב, עניתי לו. כל המכתבים אספתי בספר בין אור לחושך. שעכשיו הוא סניף של הספר. נר ראשון לילה. אז זה על משיח השקר שם. כמובן שמו לא מופיע, זה לא משנה שמו, זה... לימוד עקרוני, שיהיה בריא. ירא יותן. וערך המשיחיות האמיתית היא לפי שלמות המשכה. זה ממשיך, זה לא הראי. וכישוריה. זה צריך להיות קשור. זה לא סתם קופץ, קשור עם מה? רגע, קישור אחדותה וחיוניותה. לא קשור, קישור צדדי. אתה מכיר את פלוני, אתה קשור אליו? כן, אני, הוא מוכר גרביים פעם בשנה, אני נכנס אליו. זה לא קישור אחדותי. אם רוממות חיי התורה ומצוותיה באמונה דבר השם וברית קודשו, זה צריך להיות קשור לתורה. ולמצוות, ולאמונה, ולברית קודש, במציאות הממשית של ישראל וארצו, קשור לעם ישראל והארץ, וכל שיבת תקומתם, תקומת העם, שיבת ציון, צריך להיות קשור לזה. הרב ציוד הגדיר, ענייננו, אידיאלינו, מפלגתנו, תקומת האומה בארצה על פי תורתה. תקומת האומה, עם שקם לתחייה, לא מסכן, אלא עם, עם, עם מלך, עם עצמאי. תקומה בארצה, ברור, על פי תורתה. זה, ולזה קשורה המשיחיות. נכון? דברים חשובים מאוד שמתבררים מתוך ההפך, כדברי המהר"ל בתחילת ספר נצח ישראל,
ידיעת ההפכים אחת. לפעמים אומרים לי דברים, אני לא מבין מה אתה רוצה מהחיים שלי. הוא מסביר לי מה ההפך. עכשיו הבנתי. גם בהפך הוא טוב. בית הלל, בית שמאי. עכשיו הבנתי בית שמאי. שזה לא בית הלל, בית הלל. עכשיו הבנתי. וכל וחומר. האור נבחן מתוך החושך. כשאני מבין מה זה משיחיות לא אמיתית, אני מבין מה זה משיחיות אמיתית. טוב, בנס סיימנו פסקה בית. מה זה ברית קודשו? מה זה? ברית קודשו שאני כותב. יש ברית שכרותה עם ריבונו של עולם ישראל, ברית של תורה, ברית של קדושה, והברית הזאת היא נצחית, אי אפשר להפר אותה. הם מפירים את הברית. אומרים, יש מצוות שלא צריך, וכן הלאה, זה לא מודרני, אין כבר צורך, וכן הלאה. לא נכון. טוב, עד כאן בעזרת.